ארגון מתחברים, האם כדאי לתלות סטיקרים שלהם בכל מקום, כנהוג בישיבה? לא ראיתי בישיבה שנהוג, אולי בפנימיה, אני לא יודע. על כל פנים, אדם אינטליגנטי מספיק פעם אחת. עם כל הפתקים כתוב אותו דבר. אם תולים כמה פתקים, זה עלבון לאינטליגנציה שהוא לא מבין. לפעמים יש דברים עמוקים. צריך לחזור עוד פעם, עוד פעם, להסביר, כמו מסילת ישרים. אבל דברים פשוטים, לא צריך לחזור על זה פעמים הרבה, אף על פי שלצערנו, זו מחלת הדור, שמי שלא מצליח באיכות של הדברים שלו, הוא מנסה בכמות. אני רגיל לזה. אדם שואל אותי שאלה, חוזר 10 פעמים על השאלה, בתקווה שאני אשנה. לא, אני לא משקר, מה שאני יודע, אני אומר בפעם הראשונה. בגמרא, כל דבר פעם אחת, ואם יש מילה מיותרת בגמרא, מיד כל הראשונים מקשים עליו. אותו דבר ברמב״ם. הגר"א נשאל אם במסילת ישרים יש מילה מיותרת. הוא אמר, אחת. טוב, מסילת ישרים הוא לא בדרגת הרמב״ם. הקיצור, לתלות סטיקר אחד, ולא להטריח את הזולת ולשדר לו שהוא מטומטם. מתי? נכון, כן. לא, לא חושב שאפשר לראות את זה לגמרא. פה זה כמו פרסומת ברחוב, שאם אין הרבה פעמים, כל מיני מדבר, אדם בכלל לא שם לב לזה, אדם מוצף בכל כך הרבה דברים, כל כך הרבה פרסומות. כן, זה יכול להיות. אבל פה מדובר בתלמיד ישיבה, שהוא לא אדם מטומטם. לא, אני לא יודע, שאמרו לי בפנימיה. הוא לא אדם מטומטם. אם היה מטומטם, הוא לא היה בא ללמוד בישיבה, הוא לא, איפה שהוא לא מרוויח כסף, איפה שאין לו, אין לו תעודות מזה. מתי נכון בפגישות לבצע את בדיקת דור ישרים, והאם מתגלה בעיה במשהו? זו סיבה לפרק קשר, הרי מהשם אישה לאיש. בדיקת דור ישרים היא חשובה מאוד, היא חוסכת שיוולדו תינוקות בעלי מום. לפני הבדיקה הזאת היית נכנס לבתי חולים במחלקות יולדות, לבקר יולדת, רואה ילדים, כמעט מתעלף. בימינו לא ראיתי אף פעם ילד עם בעיה. כלומר, דור הישרים הזה הוא מועיל. עכשיו, צריך, לא בשלב הפגישות, אלא לפני הפגישה. לפני הפגישה, פונים לדור ישרים, אדם א', אדם ב', הם עונים, כן, לא. אז אתה לא נפגש עם הבחורה, נגמר ומנסה. אבל ייפגש, ובאמצע לעשות, זה פחות טוב. כי אם אחר כך יש בעיה, נקלעים לדילמה, להמשיך או לא. אפשר להמשיך. יודעים שיש בעיה, אז יש פתרונות רפואיים של סינון זרע, סינון ביצה, הפריה חוץ גופית. אפשר. אם באמת מאוד מאוד רוצים אחד את השני
ומוכנים לדברים האלה. יכול להיות, לא אמרנו שלא. אבל מלכתחילה צריך לעשות את זה לפני. אגב, בדור ישרים הם לא מגלים מה הבעיה, ולא מגלים אם יש בעיה. לא יודעים, רק עונים כן, לא. ולא יודעים. אם אמרו לא, סימן שיש להם אותה בעיה. אבל לא אומרים מה הבעיה. מי שרוצה לדעת מה הבעיה, צריך לעשות את הבדיקות האלה בקופת חולים. אבל שם זה עולה הרבה יותר כסף. אבל לא חייבים לעשות כל הבדיקות. זה תלוי. אשכנזים ככה, ספרדים ככה, יש סיפור משפחתי, אין סיפור משפחתי, יותר בדיקות, פחות בדיקות, יותר נפוץ, פחות נפוץ, אפשר בקופת חולים. ואחר כך יש יועצת גנטית או יועץ גנטי, כן? נראה לי שילדים נוראים, מתפגשים, הם יכולים לספר מה הבעיה, דור השרים. ילדים מה? אמרתי לדדים, אז דור השרים יכולים לספר לך מה הבעיה אתה מבקש. כן? מה? לדתיים הם מוכנים. וללא דתיים לא. אם יש בן אדם, יש לו בעיה, אחר כך זה יכשיל אותו בשידוכים. הוא לא יכול להסתיר את זה, שיש לו בעיה. הכיסור, דור ישרים. לפני שנפגשים, ואחרי שנפגשים, אם אחרי שהחליטו להתחתן, זה כבר שיקול כבד, לחדול. אבל אם זה באמצע פגישות, עוד לא החליטו כן, החליטו כן, אפשר להחליט שלא. אבל אם החליטו שכן, זה לא סיבה להפסיק, אלא יהיה קצת קשה, טוב. העולם הזה זה לא לונה פארק. מהי השיטה הכלכלית הנכונה כיום על פי תורה? הסוציאליזם או כלכלת שוק חופשי? סוציאליזם, ודאי זה יותר צודק. כי סוציאליזם הכוונה, ניהול משותף של אמצעי ייצור, חלוקה צודקת של התוצרת. מה זה חלוקה צודקת? כל אחד לפי צרכיו. ולעבוד כל אחד כפי יכולתו. זה נראה מאוד צודק. יש רק בעיה עם הסוציאליזם, זה לא פועל. בעיה יחידה, זה לא פועל. אף מקום לא הצליחו להקים משטר סוציאליסטי. אמנם ברוסיה ככה זה היה, אבל היו מרמים וטריקים באופן רשמי היה סוציאליזם. בקיבוץ כן היה סוציאליזם. אבל זה הגרעין הראשון, היו חברים בלב ונפש וכו'. אבל אחר כך, יש הרבה מאוד הפרטה אפילו בקיבוץ. לא רוצים משפט סוציאליסטי. קפיטליזם, שוק חופשי זה גם בעיה. יש עשירים, יש עניים, יש אנשים מיליונרים, מיליארדרים, ואנשים אין להם כסף לקנות אוכל. מה זה צריך להיות? עכשיו יש פתרונות ביניים. קפיטליזם רווחתי. אמנם מישהו טוען שאני המצאתי את המילה הזאת, אני בטוח שלא המצאתי. אבל המושג לא אני המצאתי. יש קפיטליזם, אבל יש מיסוי לטובת העניים, הרווחה. הרווחה בארץ, תקציבים מאוד מאוד גבוהים. אבל כמובן,
הרווחה לא יכולה לפתור כל הבעיות. גם אחרי הרווחה יש עניים. מאמר של הרב קוק במאמר הראייה על הברון מרוטשילד. קפיטליסט אידיאליסט. יכול להיות. הוא מביא דוגמה. נקדימון בן גוריון, בן ציצית הקסת הכסת ובן כלבה סבוע, שהיו עשירים מופלגים, אבל כל הכסף שלהם בשביל כלל ישראל. או, יפה מאוד. יש גם שם באותה סוגיה קפיטליסטית, לא אידיאליסטית, מרתה בת ביתוס, אם אני לא טועה, שהיו שמים לה שטיחים ברחוב, כשהייתה הולכת, בסוף נגמר לה האוכל, והלכה ואספה ברחוב, הענוגה, ולא אשר לא ניסתה, כף רגלה, במגילת איכה. אז יכול להיות קפיטליסט, אידיאליסט, וסוציאליסט מרושע, שמשתמש בסוציאליזם לטובתו, כמו שהיה אחד נשיא רוסיה, לא זוכר איזה, שהיה עשיר מופלג, אגב, פוטין הוא אחד מהעשירים הכי גדולים בעולם. פוטין, לא זוכר כמה יש לו. והיה לו אוסף מכוניות. הוא אהב לאסוף מכוניות. זה באחוזה שלו. יום אחד הזמין את אמא שלו, הראה לה את הכל, היא אמרה, כן, אבל מה תעשה אם הסוציאליסטים יעלו לשלטון? זאת אומרת, הבינה שהוא לא סוציאליסט. אז הסוציאליזם הוא טוב, רק הוא לא פועל. איך זה המליצה? מי שבגיל 20 הוא לא סוציאליסט, אין לו לב. מי שבגיל 40 הוא עדיין סוציאליסט, אין לו שכל. כי הוא צריך להבין. שזה לא הולך. אבל יכול להיות קפיטליזם רווחתי. ויש גם טוענים שככל שהשוק יותר חופשי, יותר טוב לעניים. ארצות הברית זה שיא השוק החופשי, ולכן יש תחרות ומרוויחים הרבה, ועניים עובדים ומרוויחים. זאת אומרת, יש קפיטליסטים שטוענים שבמדינות, ככל שמדינה יותר קפיטליסטית, בעיית העוני קיימת פחות. יכול להיות. יש, שכחתי שמו, פילוסוף אמריקאי, סוציאליסט או קומוניסט או קפיטליסט, שהמציא the veil of ignorance, מסך הבערות. נגיד שעוד לא נולדת ואתה תיוולד, אבל אתה לא תדע אם תיוולד איש או אישה, בריא או חולה, משפחה אינטלקטואלית או לא, משפחה עשירה או לא. אתה לא יודע. אז מה לדעתך המשטר הנכון? מה לדעתך? פה, כי אם אתה שואל כל אחד, עשיר, הוא יגיד קפיטליזם, תשאל אני, יגיד סוציאליזם, זה לא חוכמה. אבל אם יש לך מסך הבערות, מה תגיד? כן. הברקה מעניינת. הקיצור, הרב קוק לא דיבר על זה. פלא גדול. כי בזמנו הייתה תסיסה עצומה. הנוער היהודי היה סוציאליסט, קומוניסט, מסר נפשו בשביל המהפכה, וזו התלהבות עצומה. וגם את הקיבוץ, ראו את זה כאידיאל. הרב קוק, שתיקה רועמת. למה? הוא אומר בספר אורות כמה שורות. אם זה בלי שם שמיים,
זה ייפול. זה יתרסק. זה סתם. הרבה רעש, הרבה רעש. לא יישאר מזה כלום. וכן היה. כל דבר שלא מחובר לשם שמיים. אז יש. הוא אמר, קיבוץ זה טוב, אבל הוא אמר שחייב להיות קיבוץ. לא חייב להיות. אלא מה השיטה שאני מציע? לא קפיטליזם, לא סוציאליזם, אלא אחוואיזם. שיטה מעניינת. אחים, חברים, ידידים, עוזרים אחד לשני. אם אין אחוואיזם, כל משטר שאתה רוצה, אפשר לנצל אותו לרע. אין מה לעשות. ואם יש אהבה ואחווה ושלום ורעות, כל דבר אפשר לטובה. אם יש בארץ כתות, זה דבר נורא והיום כתות. מתעללים באנשים, פוגעים בהם, סוחטים צפים, מנצלים אותם, נורא. קושיה. ואדמור הוא לא קט, וחצר הרב זה לא קט, לא. הוא אוהב את כולם, דואג לכולם, לא מתעלל באף אחד, עוזר כמה שהוא יכול, לא מנצל, לא סוחד כספים, לא נותן כספים. אז הוא לא קט. יכול להיות רב שהוא בראש קט, זה לא קשור. אבל לא בגלל שהוא רב, הוא בראש קט, הוא הוא מנסה, לרוב כן, אני מכיר, פחות שתיים. אז זה קאט, אבל הוא אוהב את כולם. אז זה לא קאט, הוא לא אומר שאסור לעזוב, והוא לא נותן לו פקודה להתחתן ופקודה להתגרש, ומה שהולך בקאטות זה היום ונורא. וגם אף אחד לא חייב להיות, והוא רוצה, הוא יכול לעזוב. וגם ראש קאט אומר שרק הוא צודק. ותלמיד חכם לא אומר שרק הוא צודק. הוא מכבד כל תלמידי החכמים. וגם ראש קט לעולם לא טועה, אבל תלמיד חכם יכול לטעות. גם סנהדרין יכול לטעות. גם משה רבינו טעה שלוש פעמים. הכל תלוי אם יש אהבה ואחווה. הרב, נזכרתי עכשיו, שלמה זלמן שרגאי כתב, הוא היה בפועל המזרחי. מזרחי, פועל מזרחי. פועל מזרחי זה הענף הסוציאליסטי של המזרחי. הוא שאל את הרב קוק, בעד איזה משמר משטר התורה? זה בספר שלו, של הרב, אחד מהספרים שלו. הוא ענה, בלי להיכנס. למשטר שהתורה רוצה, דבר אחד בטוח. רכוש פרטי זה בלתי אפשרי ובלתי כדאי אם מקפידים על התורה ועל המצוות וגם על לפני משורת הדין. אם אתה מקיים מצוות צדקה וגם לפני משורת הדין, לא ישאר לך כלום. אז זה לא כדאי. זה לא מציאותי. למה? כי חייך קודמים לחיי חברך. ידוע, במציאה סמך בית. וגם מזונך קודם מזון חברך. יש לי תפוז, לא אין תפוז, אני אוכל והוא לא יאכל. טוב, תפוז זה לא סוף העולם, אפשר לחלק, אבל העיקרון ברור. זה מובא בטור. שזה לא רק על החיים ועל המוות, אלא על רמת החיים. אבל חייך קודמים לחיי חברך, אבל מותרותיך אינם קודמים לחיי חברך. זה לא מופיע בלשון הזה, כי פעם לא היו עשירים. זה מופיע ברוך השולחן הלכות צדקה רשנון, זה מופיע באיגרת בסוף ספר התניא, זה מופיע ברוך השולחן, אמרנו. ברוך השולחן. בחפץ חיים בספר אהבת חסד, וצל הרב קוק בספר אורח משפט. כלומר, אם יש לחם,
אני אוכל והוא לא יאכל, עצוב. אבל לא ייתכן שאני אוכל לחם עם ריבה ולא, אין לחם. זה לא ייתכן הדבר הזה. זה לא לפני משורת הדין. זה דין, הדבר הזה. ואם זה... יש דוגמאות לפני משורת הדין, נזכרתי. אחד, הוא לא זוכר מה, סבל, שבר את החבית. תבע אותו לדין תורה, אמר הדיין, הוא לא צריך לשלם. אמר, בא לחבית שאתה נזכן גדול, איפה זה כתוב? ועשית את הטוב ואת הישר. זה לא נימוק הלכתי, אבל הוא ידע שהוא יקבל. אמר הבן אדם, אבל עבדתי, אני רוצה משכורת. משכורת ששברת לי את החבית? אמר הדיין, כן, תשלם. איפה זה כתוב? גם עוד פסוק כזה יגריל. ודאי זה לא חובה, אבל מה אתה רוצה? הוא עני, הוא מסכן. עזוב אותו. לכן, אומר רב קוק, אם אתה תקיים את ההלכות כמו שצריך, ולפני משורת הדין, הוא אומר, לא זוכת לשון, שלפני משורת הדין, שלפעמים זה דין, פרדוקס, נראה. אז זה לא הולך רכוש פרטי. לכן, מה שזריר, זה אהבה ואחווה, זה הכל. שאדם נותן לשני בלי חשבון וזהו. כמו במשפחה. אתה לא אומר לאשתך, את כבר שתית שני כוסות מיץ. וגם, ואני רק שות כוס אחד מיץ. אז הערב את לא שותה. תגיד אתה, זה מה שלמדת בישיבה? דברים. לא. והילד הזה, הוא לומד פסנתר. צריך לקנות פסנתר, כמה אלפים. והילד הזה לומד חלילית, 50 שקל. אז תקנה לו 100 חליליות. לא, הוא צריך פסנתר, הוא צריך חלילית, מה אתה רוצה? לא, כל ילד לפי צרכיו. אז זה עניין של אחווה, צריך להרבות אחווה באומה. ואז נסתדר לפי כל המשטרים שאתה רוצה. כי אמרנו, סוציאליזם. ניהול משותף של אמצעי ייצור. אבל לא כל אחד יודע לנהל אמצעי ייצור. פה מישהו יודע לנהל בית חרושת? ידעתי. מישהו יודע לנהל בית חרושת פורד עם 600 אלף עובדים? והקפיטליסט הזה, אנטישמי, קפיטליסט קשה, הוא מפרנס 600 אלף משפחות. לא לשם שמיים, לשם כסף, אתה רואה? קפיטליזם. הוא עלה, הגיע לאמריקה עם 10 דולר בכיס. ובסוף נעשה הכי עשיר. על זה אמרו הפוסקים האמריקאים. חייב כל אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשה פור. אחרת הוא לא, הוא צריך ללמוד מסילת עשירים, מסילת עשירים. אם כן, כל אחד יודע לנהל אמצעי ייצור, צריך כישרונות בשביל זה. כל אחד לפי צרכיו, ואחר אתה מודה את צרכיו. זה צריך פסנתר וזה צריך חלילית. אז אבא ואמא, בסדר, בסדר. אם יש להם כסף, אם לא, לא יקנו פסנתר. הצרכים של האדם הם סובייקטיביים, הם לא אובייקטיביים. והסובייקטיבי הוא אמיתי. איפה זה כתוב? אני, אתה צריך לפרנס אותו משהו רגיל. אם היה רגיל לרכוב על סוס, סוס. ואם היה רגיל, אדם רץ לפני הסוס. רץ, הלל רץ. ואני הולך תמיד ברגל, נקנה לך נעליים. אבל זה לא צודק.
זה כן צודק. כי אתה הולך ברגל, מרגיש טוב. הוא הולך ברגל, הוא אני בן טובים, הוא נשבר מזה. כלומר, הסובייקטיבי, ההרגלים, הם אמת. לכן, אנא, לחנך את הילדים שלך בצמצום, כדי שאחר כך לא יהיו להם תסכולים בחיים. אדם מתחתן עם אישה, הוא חייב לספק לה רמת חיים, כמו שהיה לה בבית אביה. אז מה יחרח? מה נעשה? לא, אם היא אברכית, לא אכפת לה. היא מוותרת. רחל, ביתו של כלב הסבוע, אשתו של רבי עקיבא, בסדר, נאכל קש, לא, נשכב על קש. אחר אפילו קש אין לו, בסדר, לא. היא מוותרת. נוסף לכך, אומר הרב קוק, ואין היה. סוף פרק ה' של ברכות. כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. תמיד יהיו אביונים. אף על פי שדרגת האביונות משתנה. אביון היום, זה לא אביון לפני 100 שנה. רמת החיים עולה. אבל תמיד יהיה אביון, כדי שתיתן צדקה, כדי שתעשה חסד. אבל כל אחד יש לו כל מה שהוא רוצה. איך תעשה חסד? כשהייתי ילד, לא היו מקרירים. היה ארגז קרח, ברחוב קנו כבדים מקרח. סמים. לא היה חימום חשמל. היה כזה... אך, תנור, הייתי יורד למרתף, להביא פחמים, לשים בפנים. פחם, לשים בפנים. עכשיו, פעם, בדירות לא היו שירותים בדירה. בסוף הפרוסדור היה שירותים לכולם. עכשיו תגיד מישהו ישתגע. אז רמת החיים עולה. גברת תאצ'ר, סוציאליסטית, שהיא גמרה, עשו לה מסיבת סיום. לא הזמינו אותי, ממילא לא הייתי הולך. אבל מישהו שלח לי ביוטיוב, אמרו לה, תראי, את סוציאליסטית, אבל בזמן כהונתך, הפער בין עשירים ועניים גדל. איפה הסוציאליזם? אז היא אמרה, מה אתה מעדיף? ככה או ככה? הבנתם את התשובה. זה נכון, הפער עלה, אבל רמת החיים עלתה. הפער במדינת ישראל, בין עשירים ועניים, הוא אחד מהכי גבוהים בעולם. לא ב-OECD, לא מדבר אמריקה, אמריקה זה בכלל. גן עדן של קפיטליסטים. הפער גדול מאוד במדינת ישראל, בין עשירים ועניים. אגב, אתם יודעים איך אומרים עניים, לא? לא? ספרדים, בסדר. לא כל, אחד לא נכון. אני מכיר ספרדי אחד עשיר, גם אם היו ספרדי אחד עשיר. זה לא סיפורים. גם בבגץ, כולם אשכנזים. חוץ מאחד מרוקאי. אמר ראש הבגץ, איך קראו לו? אהרון ברק, לא מצאתי מרוקאי ראוי להיות בבגץ. הוא לא מצא. אבל עכשיו יש אחד. אבל הוא לחם נגד זה. אבל יש אחד. לאור המצב, אנחנו מבקשים מהמרוקאים פה להסיק מסקנות. הרב אבישי הוא חצי מרוקאי. אז דיעבד. אפשר. לפני כמה ימים שמעתי את הרב אליהו זיני. הוא אמר, תסלחו לי שאני נתן הרצאה בבר אילן. תסלחו לי שאני גזעני,
אבל הורים שלי, אחד אשכנזי, אחד ספרדי. אמר לי אחד, ואני תימני, מה יהיה? אמרתי לו, שלושה שותפים יש באדם. אביו, אמו, והקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא תימני, כמו שכתוב, אלוהים מתימן יבוא. אז הוא תימני. אבל אתיופים עוד לא מצאתי פסוק. הקיצור, יש פער חריף במדינה הזאת. זה... איך מתקנים את זה? המבדל, מבדל שמות שונים, הוא חוקק הרבה מאוד חקיקות לטובת העניים, ברוך השם. אף על פי ש... טוב, התמזגו מזרחי, הפועל המזרחי. זה נקרא, לא זוכר כבר. לא משנה. בעיה הזאת, בעיה קשה. הפתרון. זה אחווה. זה לא אחוות הכסף. לא יכולנו. הבנו. עד כאן. פרשת הכסף.